להרגיש שאתה מממש את עצמך בעבודה, זו זכות גדולה. בכלל לשרת את הציבור בעיניי זו זכות גדולה. אני מאוד הייתי שמח שבעוד 10 שנים, המגזר הציבורי יהיה מקום כזה שאתה אומר, שמע, אם יש לי את הכוחות והיכולות, זה המקום להיות בו. מדינת ישראל של המאה ה-21 עומדת בפני אתגרים רבים. כלכלה, חברה, תשתיות, דיור ועוד. על מנת להתמודד עם האתגרים האלו, יש צורך באנשים מוכשרים, ערכיים, שמונעים מתחושת שליחות ורצון לשרת את המדינה. במעוז נבנתה תוכנית ייחודית שממנפת את הכישרון והיכולות של מנהיגים משלושה מגזרים שונים, ציבורי, חברתי ופרטי. התוכנית מתמקדת באתגרים מתחומי המקצועיות הניהולית והערכים, ומספקת את ההכשרה המתאימה ליצירת שינוי משמעותי במרחב הציבורי והחברתי בישראל. במהלך התוכנית פוגשים העמיתים אנשי מפתח ומקבלי החלטות, מנהיגי ציבור בולטים, אנשי אקדמיה מובילים ודמויות בכירות בישראל ובחוץ לארץ. העמיתים משתתפים בתוכנית בבית הספר למנהל עסקים באוניברסיטת הרווארד. במהלך ההכשרה זו הם לומדים איך להוביל שינוי, לבנות צוותי עבודה ולפתח מנהיגות אפקטיבית בתוך הארגון בו הם נמצאים. בנוסף, משתתפים העמיתים בשבוע הגשר בבוסטון, בו הם פוגשים מנהיגי קהילות יהודיות בארצות הברית. קיבלתי מספר כלים החל מהדרכות מסוימות, הרצאות מאוד מעוררות השראה ששומרות עליי כל הזמן חי וחד. זה באמת איזושהי עצירה למחשבה אמיתית לגבי לא רק מה החזון, לאן, איפה אני רוצה להיות בעוד 3 או 5 שנים, אלא גם איך אתה הולך לבצע את זה. היום במגזר הציבורי והחברתי יש כמות לא גדולה של אנשים שנמצאים בנקודות בהן נלקחות ההחלטות המשמעותיות והמשפיעות ביותר על חיי היום-יום בישראל. לפי תיאוריית השינוי של מעוז, לקראת סוף 2017 יהיו כבר לא פחות מ-200 בוגרים שסיימו את התוכנית בהצלחה ומכוונים להגיע לנקודות ההשפעה האלו. שם הם ישנו את סביבת העבודה שלהם, את המגזר הציבורי והחברתי, ויקדמו מדיניות ורפורמות משמעותיות לטובת אזרחי המדינה. הכרתי כמה וכמה אנשים שיש לי רצון אז לרוץ את המרתון בעניין הזה שנקרא שינוי חברתי בישראל. כבר היום ניתן לראות את ההשפעה של בוגרי התוכנית בכל מגזרי החברה, ואת התרומה שלהם לבניית חזון החברה הראויה. אז השכונה הזוגות צעירים שאנחנו בונים היא נמצאת כאן. כאן יוקמו גנים, שם מעון, שם בית כנסת. הלאה, הלאה, חבר'ה, מי שמטפס אף למעלה. אנחנו מזמינים גם אתכם להצטרף למסע שלנו ולקחת חלק במעוז ובהפיכת חזון החברה הראויה למציאות. החלום שלי שכל ילד שגדל בישראל, לא משנה באיזה מגזר הוא שייך, יוכל לצמוח בחברה ערכית, יוכל לפתח את הערכים שלו, להיות בן אדם טוב. אני מציע לכל מי שמתלבט, שלא יתלבט, שפשוט ייכנס ויעשה. הוא צריך שם אנשים טובים. אז זה הזמן.